רבי חייא ורבי יהודה אבו אז לבאורחה ומתו לגבי תורים רב רבן והשכחו בני תוריה גרמה בני נשה דאבו מעינון בני תופנה ופסות אלת מהפסיין בגרמה חדה תרבהו אמרו היינו דאמרו חברנה דינון לה ומסתפה מדינה דקודשה ברכו כבוד הכתיב היום הרלי לסור ממנו ודע דרכך לא יחפצנו מעבדו אבו סתימין ורגלי ומבאו תהומה ומאי נפקין רתיחין ולא יכולו למקם בהו עד דאו ונשמתין ונפלו בערה ומאיתין. רבי יחיה ורבי יהודה היו הולכים בדרך והגיעו לערים גדולים, ערים גדולים ועצומים וענקים, ומצאו בין הערים, מסתכלים פתאום, הם רואים בין הערים עצמות של בני אדם, שהיו מאותם אנשים של בני המבול, עוד מהדור של בני המבול, עברו כבר אלפי שנים, ופסו 300 פסיעות, תראו איזה גודל היה להם, הם פסו 300 פסיעות בתוך עצם אחד, עצם אחד פסו 300 פסיעות, הם נבהלו, תמרו ואמרו אחד לשני, זהו שאמרו החברים שהם, הם דיברו על אנשי דור המבול, לא היו יראים מדינו של הקדוש ברוך הוא כמו שכתוב, ויאמרו לאל סורו ממנו, ודע דרכך לא חפצנו. מה עשו? היו סותמים ברגליהם את מעיינות התהום, הם רצו לסתום את המעיינות של התהום, הם היו ענקים, תראו מה זה, איזה גודל היה להם, היו ממש כמו דינוזאורים, אבל אז הם ניסו לסתום את המעיינות של התהום עם הרגליים שלהם, אבל המים יצאו רותחים, והם לא יכלו לעמוד בהם, עד שהיו נשמטים ונופלים על הארץ, מרוב החום הזה של המים, נפלו על הארץ ומתו. זה הסיפור קצרצר של מעשיית הזוהר, רצון שזכותו של רבי שמעון בר יוחאי, תגן בעדנו ובעד כל ישראל אחינו.